כל מה שצריך. פתחתי פה מבחן מהדרייב משנה, בוחן, סליחה, מהדרייב משנה שעברה, זה נראה לי. מינימלי מביניהם, ואז אנחנו נסגור את הפינה. בגדול תעדכנו. לא שומעים אותך. לא, לא שומעים. אני לא שומעת, אני לא יודעת אם זה אצלי, אבל... לא שומעים, זה כמו... רק רואים אותך שאתה מדבר. לא, לא שומעים. עכשיו שומעים כשאני מדבר? כן, עכשיו. כן, עכשיו כן. בסדר, סבבה. אז אני שוב פעם אומר, זה מישהו קודם אמר ששומעים, אז אני לא מקפט את זה שבוק. בגדול התכנון שלי הוא לפתור את הבוחן משנה שעברה שמצאתי בדרייב. אם מישהו רוצה לעשות משהו אחר, הוא מוזמן להציע אופציה אחרת. ו... בואו נעשה את דברים יחסית בזריזות, שנראה שאנחנו שמים את זה בזמן יחסית סביר, לפני שאנשים פה מתעוררים וכן הלאה. אז שוב, אם מישהו חושב משהו יותר יעיל, אז הוא מוזמן להציע. אני כרגע מסתכל פה על הדרייב, יש פה באמת לבוחן איזה פתרון, אז אולי שווה לעשות בוחן שאין לו פתרון, והיה שהבחנים פה נראים נורא ישנים, כן, 2011, לא יודע אם נולדתם אז בכלל, אז לא יודעת כמה זה רלוונטי, ונראה לי בכל זאת שנפתור את הבוחן של 22 זה הגיוני, למרות שיש פתרון. שוב, אם יש לכם רעיון יותר טוב, אתם מוזמנים להציע, אם לא שומעים אותי טוב, אני חוזר לפן הטכני, אז תעירו לי, תבואו בצ'אט או משהו. אוקיי, שנייה, אני ארשום פה שזה... בוחן, זה שתיים, אני תפשין פי בית פה, בר אילן וכל זה. אז אני... היה ממש מדביק, כן, עם צילום מסך, נראה לי עדיף. צריכים להתחיל לכתוב את זה בעצמי. שאלות כאלה, מטריצה, יודעים, מטריצה 4 על 4, שאני תמונה לכם בשאלה, בכל מקרה לצלם, זה לא ריאלי, כי אחרי זה בפתרון אני צריך לכתוב אותה בעצמי. אז שאלות כמו זו למשל, זה נראה לי סבבה, להתאים ולהנדיק. ואולי גם נועיל פה מצד עצמנו, כן, מעבר לזה שיש לפתור את זה ביחד. אולי גם נחדש פה חידושים ביחס לפתרון שהיה שם בה, אז נסביר יותר דברים. וכן הלאה. אוקיי, יש לנו מטריצה 4 על 4, שמקיימת שהרנק של A פחות I והרנק של A ועוד I קטן מ-4. והמעלה של הפולינום המינימלי היא 2. אלו הם פני הדברים. צריך להוכיח ש-A היא לחסינה. אוקיי, אז עשינו לא מעט שאלות כאלה בתרגולים. תרגול מספר 6 בעיקר, אם אני זוכר נכון, אבל נראה לי שגם ב-5 וגם זה ב-7. זה היה קשור לז'ורדן, הדברים גלשו למשחקים האלה, שמה אומר לנו הרנק וכן הלאה. אז אנחנו יודעים בגדול, בואו נזכור שלמדה ערך עצמי, ערך עצמי של מטריצה מגודל n, זה מגודל n על n, אם ורק אם הממד של מרחב האפס של a פחות למדה i הוא קטן מ-n, כלומר המטריצה a פחות למדה i היא לא הפיכה. ונתונים שואבים, לשאול בשאלות, אמרנו שאלות שואבים, לא סתם אמרנו את זה, זה להסתכל על
הרנק, אנחנו יודעים שהוא משלים את ממד האפס להיות ה-N, וממנו להסיק על כך שמספרים מסוימים הם ערכים עצמיים. אז במקרה שלנו, אנחנו יודעים שהרנק של A פחות I, וגם החבר שלו, של A ועוד I, הוא קטן מ-4. כלומר, הממד של מרחב האפס הוא גדול מ-1. בואו נרשום את זה בפורשות, נרשום את זה על 1 ואז נרשום את זה על השני. אז מכיוון שה-Rank ועוד הממד של מרחב האפס שווה לממד כולו, סליחה, התבלבלתי פה בסימונים, אני רוצה שהוא יהיה גדול מ-0, נכון? כדי שיהיה שם מישהו. כתבתי על הרנק ורשמתי את הממד של מרחב ה-0. אני רוצה שיש שם איברים, שהמטריצה שוב במרחב ה-0 לא תהיה הפיכה. ופה, מכיוון שהרנק קטן מ-4, אז באמת הממד של מרחב ה-0 יהיה שם מישהו. יש שם וקטורים עצמיים. אפשר לדבר בשלב הבא על ריבוי גיאומטרי, על כמה וקטורים עצמיים בטל יש שם, אז זה כבר שאלה אחרת, קודם כל בואו נתייחס אל הממד עצמו. אז הרנק ועוד הממד זה ביחד ל-4, אנחנו יכולים להסיק שהממד שמרחב ה-0 של A ללא I הוא גדול מ-0, משמע למדה שווה 1, הוא ערך עצמי של המטריצה, כי רשום פה כאילו A פחות 1 כפול I, כן? אנחנו מתעקשים לראות את המספר, וזה נכון גם ל-A ועוד I, כן, באותם השיקולים, נרשום את זה באופן דומה, באפן, באופן דומה, מהנתון הזה שה-Rank של A ועוד I קטן מ-4, ניתן להסיק שלמדה שווה מינוס 1 הוא ערך עצמי של A. אם בוא נשמור את זה שלא פתאום המחשב יתפוצץ או משהו, פחות יהיה חלק מהדברים. לא יודע, אני סתם סיפרתי לכם פעם לפני מדוע עבודה זה כבר 3 שנים, כן, הזמן רץ שנהנים עם הקורונה, היה לי איזה קורס, זה הרצאה כזה של 4 שעות, זה בקיץ, זה רצוף כזה, ואז בשעה האחרונה, משהו המחשב החליט שהוא מתפטר, וכל הדברים שכתבתי הלכו לי לאבדון, ושנייה בוא נשמור, זה מדמח. אז מה נקרא לזה? חזרה לבוחן. טוב, צ'יל. אז אני יודע שאחד הוא ערך עצמי של A, מינוס אחד הוא ערך עצמי של A. שאלות על הדברים שרשמנו עד לפה? אז מה אני יכול לעשות עכשיו? שימו, יש פה נתון, מן הסתם נצטרך, כמו תמיד, צריך להשתמש בו, אבל פחות בשאלות שאני פתרתי בתרגולים, לא זוכר שהייתה שאלה שבה יש משהו מפורשות בנתון על המעלה של הפולינום המינימלי. אנחנו לא גיבורים, בואו ננסה להתקדם צעד צעד ולראות מה הנתון הזה נותן לנו. אז מה הנתון הזה נותן לנו? יש למישהו רעיון? אפשר לנסח את הדברים? אפשר להגיד שהפולינום המינימלי הוא מהצורה של, כאילו בגלל שיש לנו תרחים עצמיים ואנחנו יודעים כבר 2, אז שניהם חייבים להיות בפולינום המינימלי. נכון, ואז מה הנתון על המעלה נותן לי בעצם? כן, עוד ערכים עצמיים. בוא נרשום את זה יפה. מכיוון שלמדה פלוס מינוס 1, שניהם ערכים עצמיים של הפולינום, של ה-A, אנו יודעים שהגורמים x פחות 1 ו-x ועוד 1, שניהם מחלקים את הפולינום המינימלי. כיוון שהפולינום המינימלי, הדרגה שלו היא 2, אנחנו יכולים להסיק שהפולינום המינימלי חייב להיות המכפלה הזאת. לא רק ש... כאילו אם אני אוסיף על מה שאמרת, לא רק שאין ערכים עצמיים נוספים, זה גם לא שאלו מופיעים בחזקה גבוהה יותר.
גורם, הוא בסך הכל מעלה 2, x פחות 1 הוא גורם שלו, x ועוד 1 הוא גורם שלו, זה חייב להיות x פחות 1 כפול x ועוד 1. איך זה עוזר לי למטריצה לחסינה? מתפרק לגורמים לינאריים? אז לא, לא, זה לא מספיק, צריך שהם יהיו שונים. באמת הם שונים פה. יש x פחות 1 ו-x ועוד 1. אז כך, הפולינום המינימלי מתפרק לגורמים לינאריים שונים, ולכן אין לחסינה. בעצם משפט שמדבר על אחסון, הזכרנו אותו בתרגולים, מתוך הפולינום המינימלי. כן, המשפט היבש זה כל ערך עצמי, הריבוי האלגברי שווה לגיאומטרי. אם כבר יש אבל פולינום מינימלי, אז אפשר לקבוע יחסית בקלות האם היא לחסינה. אז המטריצה לחסינה, סמך הדברים שלמדנו, אמרנו שוב בתרגולים, לא תרגיל אחד ולא שתיים, עשינו כאלה, תרגילים שאוהבים, לאסוף את הרמזים האלה מהנתונים על הערכים העצמיים, תוך שימוש במשפטים הרלוונטיים לקשר אותם למה שרוצים. לחסינה, מה צורת ג'ורדן, כל הדברים האלה. שאלות על מה שרשמנו בסעיף א'? אוקיי, אז בואו נראה את סעיף ב'. הוכיחו שהטרייס של A הוא 0, אם ורק אם A שווה ל... הדטרמיננטה של A שווה ל-1. אוקיי, אז אנחנו יודעים A לחסינה. גם אם לא, אבל אנחנו תמיד רימינו, רימינו, זה חוקים מתמטיים, זה מרגיש לרמות של בוא נסתכל עליה בתוך C, אוי, להתפרק לגורמים ליניאריים, ואז הטרייס שווה והדטרמיננטה שווה, ואז נחזור חזרה ל-R, אבל פה לא צריך את זה, מטריצה היא לחסינה, אנחנו יודעים שאפשר לעבוד בשלביו השופי עם זה שטרייס הוא סכום הערכים העצמיים, ודטרמיננטה היא המכפלה שלהם, אז אנחנו יודעים ש-1 ומינוס 1 הם ערכים עצמיים. ובאמת, כמו שאמרתם לי כבר, אלו ערכים עצמיים היחידים. אנחנו יודעים שכל הערך עצמי מופיע, זה הפולינום המינימלי, מי שרוצה להוסיף פה אולי, הסתכלתי עכשיו שזה, להוסיף פה x כאילו, כן, פולינום של x בסופו של יום. אז אנחנו יודעים שהשורשים של הפולינום המינימלי הם פלוס מינוס 1, ולכן אלו הערכים העצמיים היחידים, והם אלו, אלו ערכים עצמיים. זה בעצם נותן לנו שלוש אופציות, אם אני לא מפספס משהו. או שיש לי את מינוס 1 פעם אחת ואת 1 3 פעמים, או שיש לנו את 1 פעם אחת ואת מינוס 1 3 פעמים, או שיש כל אחד מהם פעמיים, אבל בסך הכל צריכים להיות 4 ערכים עצמיים. בסך הכל 4 ערכים עצמיים, כולל ריבוי, לכן יש לנו שלוש אפשרויות. הערכים העצמיים הם מינוס 1 ו-3 פעמים 1. הערכים העצמיים הם הפוך, 1 ו-3 פעמים מינוס 1. ברח לי פה הפסיקים, וגם נעשה את זה יותר טוב. לא, רגע, וגם פה צריך. אוקיי. והערכים עצמיים שניהם 0 ושניהם שני מינוס 1 ושני 1. בכל מקרה אנחנו יודעים לחשב יחסית בקלות את העקבה ואת הדטרמיננטה, ונראה שבמקרה שבו העקבה 0, הדטרמיננטה שחייבת להיות שווה 1 ולהפך. אז בואו, במצב כזה העקבה זה הסכום שלהם, אז הסכום של מינוס 1 ו-3 פעמים 1 זה 2, והדטרמיננטה זה המכפלה שלהם, זה מינוס 1. כאן הטרייס זה מינוס 2, והדטרמיננטה, סליחה, זה 1, לא, זה גם מינוס 1, ושם טרייס הוא 0, והדטרמיננטה המכפלה שלהם היא 1, שבואו נרשום את זה, נעשה את זה נקודות אם אתם רוצים, שישמע הגיוני בעברית, והשתמשנו בכך שהעקבה היא סכום הערכים העצמיים
והדטרמיננטה, מילה ארוכה, היא מכפלתם. אנחנו באמת רואים שהמקרה היחידי שבו הדטרמיננטה היא 1 זה המקרה שבו הטריס הוא 0 ולא 0. כן, אז לכן אנחנו רואים שכאשר הדטרמיננטה היא 1, כן, הטריס הוא 0 ולא 0. אלעד, אפשר לשאול שאלה? כן, אני מרשה. כשיש לך את הנתון על הדרגה של הפולינום המינימלי, אתה לא יכול להסיק אם A לחסינה, זה הצורת ג'ורדן שלה, זו D הלחסונית ש-A דומה לה, לא? כן. ואז יש לך את הדרגה, ואתה ממש מצאת גם את הפולינום המינימלי. אתה יכול ממשפט ג'ורדן להגיד שהגודל הבלוק הכי גדול הוא 1 לכל ה-A9. אם אני לא טועה. כן, כן. אז זה לא עוזר לנו פה... אתה בכל מקרה צריך את כל ה... לפרט את כל זה. מה, בשביל סעיף ב' כן. צריך להתקדות את המקרים השונים. כן, כן. אוקיי, תודה. תודה. ובסעיף א', זה לא צריך כאילו... זה תכלס מה שעומד מאחורי המשפט. למה אם הם גורמים לינאריים שונים במינימלי, אז היא לחסינה? כי אז הג'ורדן היא 1-1-1-1, כמו שאמרת. אוקיי, תודה. שאלות על נוספות? אוקיי, בואו נעשה את ג' יש לי פולינום x בריבוע ועוד x פחות 12, האם המטריצה f של a הפיכה? שאלה דומה למה, קצת מזכירו לי, כן? אם כי שם זה אני יותר מאתגר. שאלה שהייתה בשיעורי בית, אפשר לתקוף את המשחק הזה, אבל בואו נראה מה יכול להיות שם. הפולינום שלנו הוא פולינום שהוא פריק, נכון? כלומר, השאלה היא מה השורשים שלו. אנחנו יודעים אילו פולינומים מאפסים את המטריצה, פולינומים שהפולינום המינימלי מחלק אותם. בואו נראה מה קורה כשמציבים את המטריצה בפולינום, יש a בריבוע, אם ועדה, a בריבוע ועוד a פחות 12i, תכלס לא יותר נוח לפרק אותו בצורה של ה-x, זה לא להציב a, אבל כל אחד איך שזורם לו, יש פה טרינום, נכון? זה ועוד 4 פחות 3. מה אנחנו יודעים על המטריצות A פחות 3i ו-A ועוד 4i? אשמח מה שכבר אמרנו בסעיפים הקודמים. What say you? הפיכות. הפיכות. כיוון ש-3 ומינוס 4 הם לא ערכים עצמיים. כן, אז כפי שראינו בסעיפים הקודמים, סעיף א' תכלס. הערכים העצמיים הם פלוס מינוס 1. ובפרט 3 ומינוס 4 אינם ערכים עצמיים. לכן המטריצות A פלוס 4i ו-A מינוס 3i כן הפיכות. לא אינן, אלא כן הפיכות. שוב, ערך מטריץ, ערך עצמי, אם ורק אם המטריצה A פחות למדה i, היא לא הפיכה, אבל אפשר להוסיף את זה פה. טוב, אני אסכן את הלמדה להיות למבדה, כשהם רושמים. כמובן שזה יהיה בעברית. הכל קשה. המטריצות הן הפיכות, ולכן גם A, F, F, A מטריצה הפיכה, כי היא מכפלה של מטריצות הפיכות. זו טענה מקורס הקודם. טוב, סבבה. המטריצה F, A היא הפיכה. כל הכבוד לה. שאלות על התרגיל שעשינו פה, חברים? אוקיי, שנייה, אני אעתיק את השאלה הנוספת.
זה משהו פה, לא מסתדר לי. אני זורק פה סתם מספרים, אני לא יודע אם זאת מספרים שאני רוצה שיהיו. אם האורך הוא 18, כמה נראה לכם האורך? 8, מישהו כזה? 8.3. טוב. יש לי העתקה ליניארית, כמה טוב איזה כיף. הולכת מ-A, B, C ל-2 ועוד B, B ועוד C, מינוס B ועוד 3C, בסדר? צריך להוכיח שהיא ניתנת לג'ירדון. זה למצוא את צורת הז'ורדן שלה. לא שאני אזכור שניתנת לז'ירדון, זה פולינום אופייני, מתפרק לגורמים ליניאריים, זה מאפן, ולמצוא צורת ז'ורדן, עם הכללים שראינו בתרגול הקודם, עם הפולינום מינימלי ככה, עם הריבועי גיאומטרי ככה, בואו קודם כל נראה שהפולינום האופייני שלה מתפרק לגורמים ליניאריים, ואז נוכל להשתמש בכללים שלמצוא את צורת ז'ורדן. אז נזכור, ניתנת לג'ירדון שווה לפולינום אופייני מתפרק גורמים ליניאריים. אנחנו שומעים את הראשי תקוות האלה. עוד דבר שאמרנו על התקה ליניארית, עוד בסמסטר הקודם, כל הזמן, בסופו, אבל גם בסמסטר הזה, בשאלה על לחסון או מציאת בסיס, שדומה לחסונית, יש שטויות כאלה, אין טעם לעבוד עם התקה ליניארית. בואו נתרגם אותה שנייה למטריצה, עדיף. למטריצה לפי הבסיס סטנדרטי, פה גם העתקה נתונה מפורש, שלא צריך לעבוד קשה עם בסיסים, ואז על המטריצה הזאת לעשות מה שאנחנו רוצים, אז נעבוד עם המטריצה המייצגת בבסיס הסטנדרטי. אז אני מזכיר לך איך אני מוצא מטריצה מייצגת בסיס סטנדרטי, פשוט לוקח את המקדמים ושם אותם בשורות, כלומר המטריצה תהיה 3x3, הנה סתם R3 ל-R3, יש לי כאן 3 אותיות עם 3 רכיבים, וזה לי פה 2, 1 ו-0, מקום 2 ועוד B ועוד 0C, 0, 1, 1 ו-0, מינוס 1 ו-3. אולי אפשר בצבע אחר להזכיר, מישהו עדפה לצבע? נכון. המטריצה המייצגת בבסיס סטנדרטי מקיימת את הכלל הבא, לעשות את ה-P של איזשהו וקטור זה כמו להכפיל אותו במטריצה שהסברנו גם בקורס הקודם, אז כדי שהתוצאה תצא אותה תוצאה אנחנו לוקחים בדיוק את המקדמים ומניחים אותם בעברי המטריצה ומקווים לטוב. אז בואו נמצא את הפולינום האופייני. P, לא A, כן, P של ה-P הזאת. זה XI פחות ה-S. וזה, טוב, כל אחד שכתב את הטרינת החזורם לו. אמרתי כמה פעמים, לרוג זה נחמד, אבל כשיש פרמטר, אז אולי כדאי להימנע. בכל מקרה יש פה יחסית הרבה אפסים במטריצה, זה יהיה צ'יל. כאן יש לנו 0, 1, x מינוס 3. טוב, אני יכול לשטוח לפי העמודה הראשונה, זה ישאיר לי בעצם רק את x מינוס 2 ואת מה שמוכפל בו, זה הבלוק הזה, השאר אפסים, אז אני לא ברח לרשום. ושתיים, יש לי כאן x פחות 1 מינוס 1, 1 ו-x מינוס 3. לפתוח לטרמינטה של 2 על 2 אנחנו יודעים, אני מקווה, תראו שאני לא שוגע בעצמי, x מינוס 1 כפול x מינוס 3, מינוס 1 כפול מינוס 1, אז x מינוס 2 כפול x בריבוע מינוס 4x ועוד 3, ועוד 1. זה x במינוס 2, x בריבוע מינוס 4x ועוד 4, ברחוק המנוח
זה x מינוס 2 בריבוע, ובסך הכל זה x מינוס 2 בשלישית. כך הפולינום האופייני זה x מינוס 2 בשלישית, ולכן, כמו שרשום פורשות, מלל, ולכן ההעתקה ניתנת לג'ירדון. זה קודם כל. עכשיו אני רוצה למצוא את צורת הג'ורדן שלי. ואנחנו יודעים שצורת הג'ורדן, יש כמובן כמה דברים שעוזרים לנו שם, ושוב, עושים את זה בתרגול שעבר וראינו דוגמאות, אבל בפשטות שני הדברים העיקריים זה המעלה שלו בפולינום המינימלי, זה נותן את הבלוק הכי גדול, והריבוי הגיאומטרי, זה נותן את מספר הבלוקים. מכיוון שהמטריצה יחסית קטנה, 3 על 3, ויש רק ערך עצמי אחד, אז כנראה שרק אחד מהדברים האלו יספיק לי. כן, אם למשל אני יודע שהמעלה בפולינום המינימלי היא 2, כלומר הבלוק הכי גדול הוא 2, יש לי בסך הכל מטריצה 3 על 3, אז בהכרח יהיה לי בלוק שהוא 2 ו1. או אם אני יודע שהריבוי הגיאומטרי הוא 2, כלומר יש לי שני בלוקים, אז אותה צורה, יהיה לי 2 ו1, הדרך היחידה לחלק את 3 לשני מספרים זה 2 ו1. אז בואו, בניגוד לשאלות עם מסתרים גבוהים יותר שנתקלנו בהם, 5, 6, 7, לא צריך לדעת גם את הפולינום המינימלי וגם את הריבוי הגיאומטרי, כנראה שאחד מהם יספיק כדי לומר לנו מהי צורת הג'ורדן. אז אפשר לשאול את השאלה, מה היא יותר מהר לעשות? כל אחד איך שנראה לו לנכון. פולינום מינימלי אפשר כאילו ראש בקיר, להציב את המטריצה פה, a פחות 2i, ואז לראות האם a פחות 2i מאפס את המטריצה, האם a פחות 2i בריבוע מתאפס. אם שתי התשובות הן לא, אז בהכרח a פחות 2i בשלישית זה הפולינום. כמובן שגם אפשר למצוא את הריבוע הגיאומטרי, זה יהיה באופן לא מסובך, די סביר. יש לי מישהו שכאילו העדפה, ריבוי גיאומטרי או פולינום מינימלי? ריבוי גיאומטרי. טוב. ריבוי גיאומטרי. חברים, שתי דקות אני חוזר, אני חושב שפה התעוררות בבית, בסדר, אז שנייה, אני אפסיק את הקלטה, ואני אצא אתם את הזמן למנוחה קצרה. אז ביקשתם ריבוי גיאומטרי, אז בואו נעשה ריבוי גיאומטרי. אנחנו צריכים למצוא את הממד של מרחב האפס, אז A פחות, לא A, זאת אומרת, גם פה שמתי A, כאילו ה-T הזה, זה לא סתם אותיות, אבל בואו שיהיה מדויק, נעשה את זה. t פחות 2i זה זו המטריצה הבאה, ספן של 1.0.0 רושמים לי בצ'אט, בסדר, בוא נשמור את הפתרון, אני חושב שאני סומך עליך, וכאן יהיה לנו 1, נכון? זאת היא המטריצה, אז כמובן שאחרי דירוג אפשר להגיע למטריצה הבאה, הרי זו אותה שורה t, אותה שורה פעמיים, וזה נותן לנו בעצם שתי מטריצה, שתי משוואות, סליחה, מה הן המשוואות? בואו נרשום, זה אחת, נכון? טוב, אז כאילו y שווה 0 ומינוס y ועוד z שווה 0, תראו שאני לא ממציא דברים, כלומר y וz שהם שווים אפסים והוקטורים העצמיים הם מהצורה x 0 0, משהו כזה בגדול, ולכן באמת זה ספן של 1 0 0. הממד, בפעם ה-a הזאת של המטריצה הזאת, מרחב 0 שלה הוא 1,
כלומר, הרג הוא אחד, הרג הוא מספר הבלוקים, ולכן למטריצה יש בלוק ג'ורדן אחד מגודל שלוש, כאילו בצורת ג'ורדן של המטריצה. אפשר פשוט לרשום נראה לי J3 של 2, אם רוצים, אפשר לרשום את הבלוק כאילו במפורש, כן, לא 7 על 7, סביר. יש לנו את הערך העצמי באלכסון, מעליו אחדים, ושאר אפסים. זה לא קריטי, J3 2 לרשום זה... סבבה לגמרי, זה פיצוץ, לא צריך איתו. שאלות על מה שרשמנו פה, חברים. כן, יש לי שאלה. אלעד, היה אפשר לפתור את זה עם פולינום מינימלי? כאילו, איך היינו צריכים להתקדם? כן, כן, כמו שהדגשתי, לפני שפתרנו את הנקודה הזאת בסעיף, אנחנו צריכים, כאילו, של צורת ג'ורדן, אנחנו יודעים שהאופייני והמינימלי והריבוי הגיאומטרי, כולם, מה אתה אומר? פיצה? יש לך פצע? אוי. התחלתי להגיד, כולם מתאים לי ידע על המטריצה, על צורת ג'ורדן שלה. פה מכיוון שיש רק ערך עצמי אחד והגודל הוא קטן יחסית, שלוש ולא שבע, אז רק אחד הדברים היה מספיק לי, בהחלט אם הייתי מוצא את הפולינום המינימלי, נגיד הוא היה x פחות 2 בריבוע, כמו שאמרתי לי קודם, זה גם אומר לי מה הצורה. כי הוא נותן לי את הבלוק הכי גדול, אבל כשיש לי שלושה בסך הכל, כאילו הגודל הוא שלוש בסך הכל, אז לדעת מה הבלוק הכי גדול בדרך כלל גם אומר לי מה הצורה. כן, אם המטריס זה 5 על 5, והבלוק הכי גדול הוא 2, אז לא יודע, זה 2, 1, 1, 1, 2, 2, 1, יש אופציות. אבל פה כשזה 3 על 3, אז רק אחד מהדברים היה סוגר לנו את הפינה. כן, היה שווה לומר את זה, אני חושב את זה פה רשות. גם לדעת מהו הפעם היה מספיק כדי לקבוע מהי צורת ג'ורדן, ואז כאילו שוב לרשום לראות המטריצה פי פחות שני i שהיא לא אפס, זה אנחנו כן רואים, אז הפולינום מינימלי אנחנו יודעים שזה לא x פחות 2, השאלה אם זה x פחות 2 בריבוע, כן או לא, כלומר אם אני אראה את זה בריבוע אני אקבל אפס, כן או לא, התשובה היא שלא, ולכן הפולינום מינימלי הוא הדבר הזה, כלומר יש בלוק מגודל 3, המטריצה כולה מגודל 3, זה חייב להיות הבלוק היחיד. כמו שאמרנו באמת, כל אחד מהדברים היה סוגר את הפינס. יש איזה שאלות נוספות, חברים? אוקיי. אז בואו נסתכל על השאלה הבאה. משהו שאין קשר בין הסעיפים, בואו נעשה אותם אחד אחד אז. שש, אז זה שליש בערך מהאורך, 5.9, לא יודע. אוקיי, תהיה נאיבי מנתוס על החסינות בעלות אותם וקטורים עצמיים, כלומר לכל V מתקיים, V וקטור עצמי של A, אם ורק אם V וקטור עצמי של B, הוכיחו ש-A, B שווה B-A. כמו שמצב זה היה בשיעורי הבית, אבל אני לא באמת זוכר מה היה בהם, אז אני לא רוצה להגיד סתם דברים. צריך להראות שהמטריצות בעצם מתחלפות, כן? A, B מתחלפת עם B, A. עכשיו מה שאנחנו יודעים, המטריצות מתחלפות, בהקשר הזה של החסינה, כן או לא, זה שמטריצות הלחסוניות מתחלפות אחת עם השנייה. אם יש לי, לא יודע, D1 ו-D2 הלחסוניות, אז אני יודע ש...
d1 כפול d2 זה d2 כפול d1. מן הסתם אני צריך איכשהו להשתמש א' בנתון שהן לחסינות כדי לרדת מרמת ה-A ו-B לרמת המטריצות האלכסוניות ושם להשתמש בכך שהאלכסוניות הן מתחלקות וב' איכשהו בזה שהווקטורים עצמי באותם וקטורים לסדר את הדברים ככה שהם יסתדרו. כן, זה היה נתון שפחות ברור מה הוא נותן לנו פה בזמן אמת. אבל קודם כל, ראשית, נזכור שמטריצות אלכסוניות הן מתחלקות. כלומר, אם ערך D1 ו-D2 אלכסוניות, אז D1, D2 שווה D2, D1. עכשיו שתי המטריצות A ו-B בתרגיל שלנו הן אלכסוניות. לא, סליחה, הן לחסינות. Diagonal nice ball, שלא אומרים את זה באנגלית. וזה אומר שהן דומות למטריצות אלכסוניות. אנחנו צריכים להיזהר. אנחנו לא יודעים שזה אותן מטריצות אלכסוניות, בלי קשר לשאלה של סדר האיברים, זה תמיד מה שאנחנו יודעים לא יכולים לקבוע, כי הוא בעצם נתון לבחירתנו, אלא אולי זה לא אותם ערכים עצמיים. כן, מישהו פה עשה ג'סט על הסטודנטים שנה שעברה, והוסיף בסוגריים שלא יגלבלו, ויגידו ש-A ו-B בעצם דומות לאותה מטריצה אלכסונית. מה שאנחנו כן יודעים ששווה במטריצות, זו לא המטריצה האלכסונית, אלא המטריצה הסו-קולד מלכסנת. זאת היא שההפיכה, שהעמודות שלה הן וקטורים עצמיים, מכיוון שלמטריצות יש את אותם וקטורים עצמיים. עכשיו שנייה אני ארשום את זה, קיימות איזה שהן B1 ו-D2 אלכסוניות, כך ש-A דומה ל-B1 ו-B דומה ל-D2. עכשיו אנחנו יודעים שהמטריצה המלחסנת בנויה, כן, העמודות שלהן מווקטורים עצמיים. מכיוון של-A ו-B אותם וקטורים עצמיים, אנחנו יכולים להסיק שזו אותה מטריצה מלחסנת. להסיק שמדובר באותה מטריצה מלחסנת. P, כלומר, A זה P, D1, P מינוס 1, ו-B זה P, D2, P מינוס 1, עם אותה P. שוב, אנחנו צריכים לזהר פה קצת מהידיעה. המטריצה המלכסנת, יש אין סוף כאלה, כמו שדיברנו בתרגול, אפשר לבחור וקטור עצמי איזה שבא לנו, תמיד יש אין סוף, נכון, לכל ערך עצמי, קל וחומר אם זה ערך עצמי עם ריבוי גיאומטרי גבוה מאחד, ואז יש מלא מלא אופציות לעשות את הבחירה איך שרוצים, אבל מה שכוונה פה, אולי בדיעבד שבנסח את המשפט הזה מעט יותר טוב, הוא שאפשר לבחור מטריצה מלכסנת שתהיה אותו דבר. כלומר, אותה פי, בנויה העמודות שלה מאותם וקטורים עצמיים, תלחסן גם את A וגם את B. מה זה הכוונה שהוא תלחסן ברמת המטריצות? אם אני אכפיל אותה משמאל ואת ההופכית שלה מימין, אני אקבל את המטריצה המקורית. כלומר שיש לי שוב את אותם הוקטורים העצמיים. עכשיו עם השוויון הזה, A שווה ככה, B שווה ככה, אני מאמין שאם כופלים אותן אחת בשנייה, אז אפשר לסדר את הדברים אחרת. כן? אז כך, אני עושה את אולי בשתי שורות. A, B שווה P, D1, P מינוס 1 כפול P, D2, P מינוס 1. דברים שרצה לעשות בעבר בהקשר של אחסון, כמה טוב ואיזה כיף, כפל מטריצות הוא קיבוצי, כלומר אני יכול לבחור איזו פעולת כפל לעשות קודם, וכתמיד אנחנו נבחר לבצע את הפעולה שבה P מינוס 1 ו-P פוגשים, את לוחצת? לחצתי? שבה P מינוס 1 ו-P פוגשות זו את זו,
להשאיר אותנו עם פי מינוס אחת, וזה פי די אחת, די שתיים, פי מינוס אחד. התכנון שהיה לרשום בשורה הזאת את BA ולראות את אותו דבר, אבל אולי עדיף לעשות את זה ככה, כאילו להמשיך מפה. עכשיו, שאני אשום את זה אחר. נעתיק את זה שנייה, ונמחק את זה. עכשיו, כמו שהסברנו פה, D1 שווה D2, ולכן, תגידי שלום, את רואה אותה? כן, תגידי להם שלום. רואה, כולם בקוביות השחורות, אז לא רואים אותם. אבל הם מאחורה פה. ההחלפה היא אפשרית, שוב, שהמטריצה הן אלכסוניות, ואז אנחנו נלך הפוך, בסדר? כלומר, נרשום, אחרי שנרשום, V2, V1, ואז P מינוס 1, זה P, V2, P מינוס 1, כאילו, אם אתם רוצים להשקיע, אז תוסיפו את I קודם, ואז במקום I אנחנו נרשום P מינוס 1 P, ואז זה באמת BA. שוב, לא אמרתי מפורשות, אבל לא שווה להדגיש את זה לאורך הדרך. השתמשנו בכך שכסל מטריצות הוא קיבוצי. שאלות של הקורס הקודם, גם הקורס הקודם לא כוח צריך להסביר את זה, נשארנו את זה פעם אחת ויחידה. וגם פה זה נראה לי משפט מיותר, אבל שיהיה מאחורי הקלעים, כן, לדעת שאני יכול לסדר את המחסנה איך שאני רוצה. אפשר לשאול על המשפט הזה, אנחנו מכירים אותו בגדול, האם צריך לפרט אותו או לא, אני חושב שלא, שוב, זה עניינים שיותר של הקורס הקודם, פחות של הקורס הזה. אפשר לשאול מפורשות איך נראית מטריצה אלכסונית כמו מטריצה אלכסונית, זה להכפיל פשוט את איברי האלכסון הראשון עם הראשון, השני עם השני, אז בעצם השאלה היא פר איבר אלכסון, וברור שכפל של מספרים זה משהו שמתחלף. שאלות על ה... תרגיל שעשינו פה? אוקיי, אז בואו נעשה סעיף אחרון, יש פה באמת שני סעיפים בתוך הסעיף האחרון, לא כך הבנתי את החלוקה הזאת, אבל בסדר. פה הרוחב קטן יותר, נכון? נוטה להאמין שארבע וחצי נגיד, אני אקפר אותו, סתבבה. תהי מטריצה A שייכת ל-C. מתקיים שאם A בריבוע לחסינה, אז A לחסינה. איך אנחנו מפריחו? כן, אז כמו תמיד אנחנו רוצים לעשות להפריך. לא אומר שזה לא נכון, אבל שווה להתחיל משם. קאץ' פה הוא כזה, כן, היינו יכולים לנסות לחפש מעל R מטריצה שהפולינום האופייני שלה לא מתפרק לגורמים ליניאריים, דגמנו כזה לא הולכים תרגולים, אולי שווה להזכיר, בצבע אחר בחרתי עם כחול אם אני לא טועה, אז אם היה מדובר במטריצה מעל R, אנחנו יכולים לנסות להפריך על הפיקט כאילו, על מהכיוון של פולינום אופייני, בכלל לא מתפרק לגורמים ליניאריים, למשל המטריצה הזאת שאני אשוב אותה, הזכרנו אותה בתרגול, אני רוצה לשאול את זה שוב פעם, כדוגמה טובה, ככה דוגמה נגדית לדברים, המטריצה הזאת, 2 על 2, כמו תמיד מטריצה שרוצים להפריך, אז צריך ללכת ל... מטריצה 10 על 10, 2 על 2, כמה תחפשו אותם? הפולינום האופייני שלה זה x בריבוע ועוד 1. x בריבוע ועוד 1, מעל r זה כמובן לא פריק, אין לה ערכים עצמיים וכולי. אם אנחנו עושים אבל a בריבוע, מדי פעם אני מזכיר לכם שגם אני ממרום גילי וניסיוני, מכפיל מטריצות כשאני רואה אותן אחת ליד השנייה, לא להיות גיבור יותר מדי. כשאני מכפיל את המטריצה הזו בעצמה, תראו שאני לא משקר, יוצא מינוס 1,
אפס, אפס ומינוס אחד, וזו מטריצה מאוד לחסינה, כן, ממש הלחסונית. ממש הלחסונית. אבל זה לא אפשרי פה, כן? אתם רוצים שיסתכל על מטריצה מעל C. אז השאלה היא אם יכולים לחפש את ההפרחה מכיוון אחר. כן? והכיוון האחר, אם אני אסתכל על הפרחה, אני צריך לחפש כן מטריצות שאני יודע בפשטות, שהן לא... בפשטות! לא, בפשטות. בפשטות, כן. בפשטות שהן לא לחסינות, בסדר? כדי לחפש, בהנחה שזה לא נכון, אני רוצה להצליח את הדברים סתם, אבל כדי לחפש דוגמה נגדית מעל המרוכבים, אנו רוצים מטריצות שאנו יודעים בפשטות שהן לא לחסינות מעל C. מעל R זה קל לחפש דוגמות הנגדיות, כאילו לא מתפרק, הכי לא לחסין שיש. אבל מעל C זה לא טוב. מעל C כל פולינום מתפרק או מליניארים. ולרשום סתם מטריצה, ועכשיו תחיל לבדוק אם היא לחסינה, עם הריבוי האלגברי והגיאומטרי, או את הפולינום המינימלי או כאלה, זה לא ריאלי. צריכים איזשהו משהו פשוט. רק תראה, המטריצה הזאת לא לחסינה, כי ככה וככה. יש לי מישהו רעיון למטריצה כזאת? 2 על 2, כן תחפשו אותי בגדולים. שאני יודע ישר שהיא לא לחסינה? אפשר להשתמש במטריצות ג'ורדן, כאילו. ואני יודע שאם אני שם מספר בין שתי ערכים באלכסון, זה דופק את הריבוי הגיאומטרי, אז ליצור מטריצה כזאת של A, שהריבוי הגיאומטרי שלה הוא לא יהיה מספיק כדי שהיא תהיה לחסינה, אבל אם אני מעלה אותה בריבוע, אז המספר כאילו יוצא החוצה. אז אומרים פה יפה מאוד. הדוגמה הטובה למטריצה ופשוטה, כן? למטריצה שהיא לא לחסינה, זה איזשהו בלוק, כאילו מטריצת ג'ורדן שיש בה בלוק שהוא יותר, גודל שלו יותר מאחד. הרי ברגע שהבלוק הוא יותר מאחד, לא, במחשב לא נוגעים, נכון? נתתי לך את זה. ברגע שהבלוק הוא יותר מאחד, אז בצורה, כאילו, נחסך פה גם, שאלה ששאלו מקודם, כשאני נחסך את זה אחת מלכתחילה. אם המטריצה לחסינה, אז הצורה הלחסונית היא צורת ג'ורדן. מלא בלוקים מגודל אחד. משמע, כשצורת הג'ורדן היא לא מלא בלוקים מגודל אחד, המטריצה לא לחסינה. רוצים דוגמה כמה שיותר פשוטה. רוצה מטריצה 7 על 7 עם בלוק מגודל 5. מספיק עם מטריצה מגודל 2 על 2, שהיא בעצמה בלוק ג'ורדן. כן, אז המטריצה... כשמטריצה לחסינה, צורת ג'ורדן שלה היא הצורה הלחסנית, יעני כל הבלוקים מגודל אחד. לכן, בלי להיכנס, זה באמת נכון, אבל אני חושב שאפילו לא צריך לומר את זה מפורשות, בלי להיכנס לריבוע גיאומטרי וכן הלאה, אם הבלוק, אם יש בלוק מגודל שיותר מאחד, גדול, גודל גדול, גודל גדול זה מוזר, אבל שיהיה, מגודל גדול מאחד, אז מטריצה איננה לחסינה. אם כך, מטריצה מהצורה בלוק מגודל 2 של איזה ערך עצמי איננה לחסינה. אז יש לנו מקום להתחיל בו לנסות להפריך. אבל השאלה אם זה מפריך. מה קורה כשאני מעלה בריבוע איזה מין בלוק ג'ורדן מהצורה הזאת? אז מה קורה? אולי שנלך בחזרה לשחור, נתחיל בכחול, בסדר? מה קורה כשמעלים בלוק ג'ורדן כזה בריבוע? בכלל שאלה מעניינת, לא ביקשתי רגע, איך מעלים בלוק ג'ורדן בחזקת K? יש שם נוסחאות כאלה רקורסיביות מעניינות לפעמים, זה לא המקום ולא הפלייס בוודאי. אז אם אני רושם שנייה את הבלוק במפורש, אז יש לנו למדה 1, 0 ולמדה, ושוב, היא לא לחסינה מהסיבות שהדברנו פה ואמרו כאן יפה, לכן אם אני מעלה אותו בריבוע, אם אני מעלה אותו בריבוע, אני חושב כזה ככה, J בריבוע, למדה, טוב, מטריצה כפול מטריצה, אני מעולם לא הייתי גיבור בהקשרים האלו, יש כאן למדה בריבוע,
למדה כפול 1 ועוד למדה כפול 1, זה 2 למדה, ו-0, ופה יש שוב פעם למדה בריבוע. פה תראו שכפלתי נכון, אבל לא משקר. זה כאילו, אלעד זה 2 כפול, אלה כאילו איברים, בסדר? אז השאלה היא, מתי מטריצה כזאת היא לחסינה? האם יש למדה שעבורה מטריצה היא לחסינה? אפס. יפה מאוד. תמיד אנחנו מחפשים בהפרחה את הדוגמאות פשוטות, נכון? אין ספק שבמספרים הפשוט ביותר הוא אפס. חזק שבחיות אריה, פשוט שבמספרים אפס, משהו בסגנון. ומצאנו דוגמה נגדית. כך לוקחו בלוק ג'ורדן 0100, הוא לא לחסינה כמו שהסברנו, וכשנעלה אותו בריבוע והוא עלה הכל אפסים, תכלס הוא מטריצה נילפוטנטית, אז ספרו לאף אחד, ולכן ניתן לחסינה אפילו אלכסונית. אז בואו נרשום את זה, כל הכבוד לנו. אז נפריך על ידי דוגמה נגדית, זה כאילו הפתרון עצמו, זה לא תרשום בזמן אמת, הניסיון שלנו עם עצמנו. נפריך על דוגמה נגדית, נתבונן במטריצה, A שווה 0, 1, 0, 0, נכון, 0, 1, 0, 0, היא איננה לחסינה, כל אחד שסביר את זה איך שהוא רוצה, כפי שהסברנו בכחול, הסבר חלופי או חילופי, אפשר לא זוכר איך אומרים, הסבר אחר, הסבר אחר, הריבוי האלגברי של 0 הוא 2, אבל הריבוי הגיאומטרי הוא 1, whatever. אי אפשר לשחק שוב על הטיקט של לא מתפרקמים ליניאריים, כי זה מעל C, אבל זה לא אומר שהכל לחסין. לעומת זאת, A בריבוע שווה 0, מזאת כולה אפסים, לא רק שהיא לחסינה, היא ממש הלחסונית. היא דומה לעצמה, זה מספיק טוב. אז באמת, זו הפרחה. באמת זו הפרחה. רגע, זה סעיף I או איזה שטות כזו, בוא נעשה א' ב', בסדר? אלעד, אני יכול שאלה? כן, אני מרשה. התכונה שנגיד, אם אנחנו לוקחים בלוק ג'ורדן, שהאחדים כל פעם עולים כאילו באלכסון למעלה, זה רק שהערך כאילו עצמי הוא אפס? זה לא תמיד קורה? אנחנו רואים את זה פה. ככה נראה בלוק ג'ורדן מגודל 2 ו-2 באופן כללי כשאני מעלה אותו בריבוע. אם הערך עצמי היה 2 או משהו כזה, אז לא היה יוצא אפסים, נכון? כן. זה עובד באמת רק בערך עצמי 0. אוקיי, תודה. עכשיו זה שאלות נוספות, חברים. אוקיי. אז בואו נעשה את סעיף האחרון, נקרא לו ב' ברשותכם. יהי ומרחב וקטורי ויהיו B ו-C בסיסים. אז היום במטריצות המעבר, IBC ו-ICB הן דומות. שוב, כי תמיד אנחנו מנסים להפריך בהתחלה כי זה יותר קל. פה ספציפית, אני לא רואה שום סיבה, למה שזה יהיה נכון, כן? כאילו, מילא בסעיף קודם, אתה אומר, מעלה בריבוע, אז אם AV שווה למדה V, אז A בריבוע V, זה למדה בריבוע V, איכשהו אם זה לחסין, זה לחסין. פה אין שום סיבה שזה יהיה ככה, כן, הרי אנחנו יודעים מהקורס הקודם, מה הקשר בין המטריצות IBC ו-ICB? מה אתם אומרים? מה הקשר ביניהן? אתם זוכרים? אני הופך את הסדר של הבסיסים במטריצה. מה זה גורם למטריצה להיות? מה הקשר בין המטריצות האלו? הן הופכיות אחת של השני. הופכית. יפה מאוד. אין שום סיבה כאילו שמטריצה תהיה דומה להופכית שלה, נכון? כדי ש-A תהיה דומה ל-B, אני עושה P, B, P מינוס 1. למה שבפנים יהיה A מינוס 1? למה שזה יסתדר כאילו? אני לא אומר שזה לא מסתדר, כן, אבל אין שום סיבה שזה יסתדר תמיד. אז אפשר בכיף לתת איזושהי דוגמה נגדית. בואו ננסה אבל לשאול את הדברים. אז מהקורס הקודם, תראה שהיה כתף רצח,
אנחנו יודעים שהמטריצות IBC, מה זה השעון שלי? תודה. IBC ו-ICB הן הופכיות אחת של השני, זאת אומרת לפעמים אחת, כל הכבוד לי, הן הופכיות זו לזו. יותר על כן, מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים שזו טענה שהייתה בקורס הקודם, כל מטריצה הפיכה היא בעצם מטריצת מעבר בין שני בסיסים. מה שאני בא להגיד זה שאפשר ממש לנסח את השאלה, מתמטית זה גם נכון, במקום, עכשיו אני רוצה לתת דוגמה נגדית. אז כאילו דוגמה נגדית תהיה עכשיו להביא שני בסיסים, לראות מה ומי, לא שזה כזה מסובך, אבל תכלס אם רוצים, אפשר גם לא להגיד את זה, אפשר להגיד את המשפט הבא. כל מטריצה הפיכה היא בעצם מטריצת מעבר בין שני בסיסים. ולהפך, כל מטריצת מעבר היא מטריצה הפיכה. אז אפשר פשוט לשאול את השאלה על מטריצת הפיכות, בלי לערב בסיסים ומעבר. האם שתי מטריצות הפיכות, זו לזו, הן תמיד דומות? ושוב, התשובה היא, אין שום סיבה שכן. אני לא יודע אם בזמן בוחן שלא תהיה לגיבורים ולנסח את השאלה האחרת, למרות שזה נכון מתמטית, אז בואו נפריך תחת מה שרשום כאן בשאלה, אבל לא נוותר עוד בחשיבה על מה שאמרנו עכשיו בעל פה. אם אני רוצה לתת דוגמה למטריצות שהן לא דומות, הכי קל לתת דוגמה למטריצות שהערכים עצמיים שלהם שונים. וכשאני רוצה למצוא מערכים עצמיים, הכי קל לעשות את זה כשהמטריצות הן משולשיות, וקל וחומר כשהן אלכסוניות. מטריצות מעבר קל יחסית למצוא אחד הבסיסים הוא סטנדרטי. אז בואו נרשום את כל זה בכחול, מה מכווין אותי לדוגמה שאני רוצה להדגים, ואז נרשום דוגמה, כמובן 2 על 2, שמפריחים לא צריך יותר, אבל אנחנו כחולים היום. אז אין שום סיבה שמטריצה תהיה דומה למטריצה ההופכית שלה. אין שום סיבה גם שלא, אבל השאלה פה היא שאלה של לכל, כתמיד. בכללי יש שום סיבה שזה יעבוד, זה מטריצה יהיה דומה למטריצה ההופכית שלה. ולכן ננסה להפריך. הכי קל המטריצות שהכי קל להראות, צריך את זה אחרת, המטריצות שהכי פשוט, לא יודע אם קל זה מילה נכונה, להראות שהן לא דומות, הן מטריצות אלכסוניות עם איברים שונים באלכסון, כך האה שלהם של איברי האלכסון שונים, והן בוודאי לא דומות. כשמדובר במטריצות מעבר, הדוגמאות הפשוטות הן כאלו שיש בהן בסיס סטנדרטי, ואפשר להוסיף פה עוד סיבות בכחול למה שיש עכשיו בשחור, כמטריצה אלכסונית, קל יחסית לחשב את ההופכית שלה, אפשר לתת פה הרבה הרבה דוגמאות, סיבות ללמה לעשות את זה כפי שאנחנו מתעתים לעשות את זה עכשיו. אז נפריך את הטענה על ידי דוגמה נגדית, בואו ב-R2, לא מחפשים יותר מזה. נתבונן בבסיסים, ש-C יהיה הסטנדרטי, או ש-B, עוד לא משנה, בסדר? וש-B יהיה משהו מאוד דומה לו, ככה שהמטריצה תהיה אלכסונית ופשוטה. איזה מספר אתם אוהבים? עכשיו באמת, פה אני לא רואה אתכם בזום, אפשר לשמור על עילום שם, תגידו איזה מספר אתם הכי אוהבים. 4. אז בואו ניקח את הדבר הזה, נגיד, בסדר? ברור שהם בסיסים, אני לא טרחתי לרשום את זה. C הוא בסיס סטנדרטי. ולכן, במטריצה, נסח את זה קצת יותר בדיוק, בעמודות המטריצה,
i מ-b ל-c, פשוט מופיעים האיברים של b. זה IBC, זה 4, 0 ו-0, 1, נכון, בעמודות? מה קרה? על מה התלונות? אה? נפל, אז תרים לי, חודה. ומכאן יכול למצוא את ההופכית די בקלות, לכן ה-ICD זאת תהיה ההופכית, סוגריים כאלה, אז בואו סוגריים כאלה, בואו נקרוא, לא, סוגריים יפים, וסוגריים לא יפים, היא ההופכית של ה-IBC, אנחנו עובדים בקורס הקודם, שוב הזכרנו שאת מפרצה. יש לנו פה את זה בחזקת מינוס אחד, והופכית של מטריצה אלכסונית, זה טיפה נראית שנראה את זה טוב, זה להפוך את האיברים באלכסון, יעני, יש לנו כאן רבע, אפס, אפס וטוב, שוב פעם אחת, אנחנו רואים שבאמת המטריצות, IBC ו-ICD לא דומות, יש להם ערכים עצמיים שונים, וזאת יש ערך עצמי רבע, וזאת יש ערך עצמי ארבע. שוב, לא יש שום סיבה שאתה צריך להיות פיינן דומות, אבל שיהיה. ארבע וזה. אוי, למה זה ככה? שאלות על הסעיף הזה, חברים. אוקיי, טוב, פה בגדול הבוחן נגמר, צריך לראות את החלוקה שלו לנקודות, יש פה קצת יותר נראה לי ממאה, אם ספרתי נכון, לא רוצה להבטיח דברים על מבנה הבוחן אצלנו, אריאל, כמו שכבר אמרתי מהסמסטר הוא אחראי, אם הוא סיפר משהו, שלח הודעה דרך המודל, אז בוודאי שהוא בן מאחורי, אבל הדברים אמורים להיות דומים, החומר כמו שאתם רואים, פחות או יותר אותו חומר הגענו, זמן, סדר גודל של 90 דקות, משהו כזה, מחשבון לא נראה לי שיש, חומר עזר כמובן שאין, יש שם בדרייב עוד איזה שהם תכנים, תנסו גם למצוא אולי עוד תכנים מעבר לדרייב, לא יודע, לפני 3 שנים, 4 שנים, אולי לידי יש ותשמח לשלוח, וכתמיד התרגול הכי טוב לבוחן וגם למבחן, ולפתור את התכנים ואז המבחנים משנים קודמות, יש למישהו שאלה שהוא רוצה לשאול כשאנחנו סוגרים? אוקיי, השמורה צריכים פעולי בריאים, שדברים מוכנים, כמובן אשלח לכם אותם כתמיד. אם הכל הולך כשורה, נראה מה קורה עם שביתה, כן או לא, אבל כל עוד לא אמרנו אחרת, נפגשים בתרגול רגיל, שבוע הבא. המשך יום מוצלח. תודה רבה.